סימן תוף קוף נון א' סעיף ד' לאחר התייניס מותר לספר ולחבס מיד. מעיקר הדין, אחרי תשעה באב מותר לספר ולחבס מיד. המשנבור מוסיף שלא רק לספר ולחבס מותר מיד לאחר תשעה באב, אלא גם אכילס בוסור ושתיית יין גם הם מותרים מיד אחרי תשעה באב. כל זה מעיקר הדין, אבל מביא המשנה ברורה מלקמון סימן תוף קוף נונחס שמצד המנהג יש להחמיר בכל הדברים, לאסור אותם עד עשירי באב בחצוי סיועים. ויתר וימחל תשעה באב ביום ראשון או בשבת ונדחה לאחר השבת, מותר בשתי השבתות, בין שקוידם התייניס בין שהאחרוב. ימחל תשעה באב בשבת ונדחה לאחר השבת, מותר בכל הדברים, באכילת בוסור, שתיית יין, קיבוס ותספוירס, בין בשבוע שלפני שבת, כי זה לא שבוע שחל בו תשעה באב, כי הרי הצום נדחה ליום ראשון, ובין בשבוע שאחרי שבת, דהיינו אחרי התייניס. ויש מי שאומר שנוהגו לעשר כל שבוע של אפונוב. המשנבור המבואר שמכיוון שבאמס תשעה באב חל בשבת, אלא שהוא נדחה לאחרי שבת, לכן כל השבוע שלפני שבת נחשב לשבוע שחל בו תשעה באב ואסור, חוץ מיום ה' ויום ו' שמותר לכבוד שבת לחבס, אבל לספר יעוין ליל בספקות מלמד בייס שאסור, אסור לספר גם לכבוד שבת. אומר הרמו ונויגים להחמיר מתחילת ראש חוידש לעניין קיבוס, אבל תספורת נוהגים להחמיר מי"ז בתמוז. המשנבור מסביר שבאמס יש מוקרים להחמיר גם לגבי קיבוס, שלא לחבס כבר מי"ז בתמוז כמו לגבי תספוירס שמחמירים מי"ז בתמוז, אלא שלא רצו להחמיר כל כך לגבי קיבוס לאסור כבר מי"ז בתמוז, כי אין רוי וציבור יכולים לעמוד בו. נקרא את המשנה ברורה, אומר המשנה ברורה ספקות נלם בדבוב, לאחר התייניס מותר לספר ולחבס מיד, וקל וחומר שמותר בבוסור ויין, ואותם הנוהגים איסור בבשר ויין עד שבת נחמו, יש אומרים דמנהוגה של תאוסו, ואין צריך עם התורה, אבל לבח ומוגן אברום הסכימו דצוריך התורה. ובעוד שלא יתירו אסורים גם כן לספר ולחבס עד יום ה' מפני כבויד השבס, ועין במוגן אברום מה שכל סבויד בעניין זה. מיד, מיד אחרי התייניס מותרים לספר ולחבס, עין לכמון סימן תוף קוף ננחס באחרוינים, דמצד מנהוג יש להיזהר בוזה ביום עשירי עד חצוי סיועים, שנוהגו לעשר, ויש מי שאומר שנוהגו לעשור כל שבוע שלפניו, כאשר תשעה באב חל בשבת ונדחה לאחר השבת, אז דעה ראשונה שבשולחנו סוברת שמותרים בשתי השבתות בין שקוידם התייניס, כיוון שתשעה באב נדחה ליום ראשון, אז השבוע שקוידם התייניס לא מוגדר כשבוע שחל בו תשעה באב ובין לאחוב, אבל יש מי שמחמיר לעשור שלפונוב, אומר המשנבור על המתחס, היינו איך ישחל בשבת ונדחה, אבל אם חל ביום א' מותר אף לדעה זו, חוץ מיום ה' ויום ו' שמותר לכבוד שבת, ועין ליל בספקות נלמד בייס. את צריך לילך למרחקים, בשבוע שחל בו תשעה באב מותר לתן לכובסס אקום לכבס בגדי פשטן לכמה שבתות שצריך על הדרך. מתחילת ראש חוידש נוהגים לעניין קיבוס להחמיר מתחילת ראש חודש, ולעניין תספורת מי"ז בתמוז. מתחילת ראש חוידש ולא קוידם, שאין רוי וציבור יכולים לעמוד בו. מי"ז בתמוז עין לקמבויל בסעיף תסבוב במשנה ברורה. ויתר סעיף A, אוסור לעבריות לחבס בגדי האויבד קויחובים בשבוע זה. אסור לאיסור לחבס בגד אקום בימים אלו. המשנבור מסביר שהאיסור הוא משום מר ישראין, שיחשבו שהוא מחבס בגדי ישראל, ואין אוכן עמי, אומר המשנבור, במקומות שהאקום לובשים בגדים אחרים שלא דומים לבגדי ישראל, אין בזה איסור. אבל מדייק המשנבור שמזה שהרמו לא הגיע כאן כלום, מזה שהרמו לא הגיע כאן שלדידה נוהגים באיסור הזה כבר מי"ז בתמוז, שמע מיני שבזה גם הרמו מודה שאסור לישראל לחבס בגדי יקום רק מראש חוידש אב, נקרא את המשנבור בפנים.
אומר המשנה ברורה ספקות מבייס לחבס בגדי אוהקום, אסור לעבריות לחבס בגדי אוהבדי כרחובים אף על גבדי מדינה שורי, שרי אין איסור קיבוס משום דאסור במלאכה, אלא האיסור קיבוס הוא רק כדי למעט בשמחה ולהראות האבילות, ואולו ישייך בקיבוס בגדי נוחרים אפילו אוכי אוסור מפני מריסו עין, שאין ניכר בבגדים שהם של האקום ויבואו לחשוד אותו שזה בגדי ישראל. אומנם במקום שהאקום יש להם מלבושים אחרים בניכר לקום של האקום יש להקל, ובאין לו מה יויכל ודאי כדי חיוב שורי על כל פונים. מובא הקנות בשרציון ממדלד שאפשר זה בציננה משורי, כלומר יש כאן שתי היתרים, יש כאן היתר אחד שאין לו מה יויכל אז מותר כדי חיוב, ויתר שני שבצינה מותר, אף על פי אומר על שער הציון שכל מוקרים שאוסרו חום מפני מריסו עין גם בחדרי חדורים הוא אסור, זה הכל בדבר שיחשדו אותו שהוא עובר על איסור דאורייס, אבל במקום שאין בזה איסור דאורייס אז בצינה מותר. בשבוע זה, על מה הולך בשבוע זה? על איסור לחבס בגדי העקום. אומר המשנה ברורה, בוזה אף לדידן לא נהגים מראש חוידש, מדלוי כוסב עמוד נהגים אף בוזה מראש חוידש, כמו שכתב בסעיף שאחרי זה. ויתר סעיבוב, כלים חדושים בין לבנים, בין צבועים, בין של צמר, בין של פשטן, אסור ללבוש בשבת זה, ואנו מחמירים מראש חוידש ואילך. הביאור הלוחם מוסיף כאן שלאו דווקא כלים חדשים, הוא הדין בגדים ישנים שמחובסים גם אסור. נקראת המשנה ברורה בפנים ממדלת, כלים חדושים, ובמקום שדרך לכבוש הבגדים במחבש, אם כן אבו בכלל מגוהוצים ואסורים אפילו ישנים, שהגיוץ עושה אותם כחדשים, ואסורים ללבוש בשבוע זה, ומאיתי מנהגו איסור בבגדי שבת ללובשן בשבס חזון, דאף על פי שלבשן מכבר מכמה שבתות, עדיין גיוצן ניכר, ואווה כחדושים, אסור ללבוש בגדים מגועצים, ולכן אסור ללבוש בגדי שבס, כיוון שהם מגועצים, אז זה אבק החדושים. מראש חוידש ואילך, ומיירי שקנה בגד מתוקן כמו שהוא, ברך שחיינו בשעת קנייה קודם י"ז בתמוז, ועל כן אין איסור קודם ראש חודש. דמי שקנה בגד שאינו מתוקן ונתן לאומן לתפור, עלו מברך בשעת לבישה, ואסור ללבוש מי"ז בתמוז משום שחיינו. ולדעת המקילים זה בשבתות שבין המצורים מותר לברך שחיינו, אם כן מותר ללבוש חדשים בשבתות שבין המצורים, אבל מראש חוידש ואילך אסור אפילו בשבת. ובגדים שאינם חשובים כל כך שאין צריך לברך עליו שהחיינו, כגון מנעלים חדשים ואנפלויס וקיוצא בו זה, בוודאי מותר לקנותו וללובשו מי"ז בתמוז עד ראש חוידש, והיין עוד מה שכוספנו בסיב י"ז בשם הגרו. כלומר, בגד חדש שצריך לברך עליו שהחיינו, אסור ללבוש אותו מי"ז בתמוז, כי אסור אז לברך שהחיינו. יש דעות שמקילות לברך שחיינו בשבתות שמי"ז בתמוז ואילך עד ראש חודש אב. מראש חודש אב גם בשבת אסור לברך שחיינו. בגדים שלא צריך לברך עליהם שחיינו, כגון בגדים שאינם חשובים, מותר ללובשם מי"ז בתמוז עד ראש חודש אב, אבל אחרי ראש חודש אב אסור ללבוש בגדים חדשים, אפילו כאשר לא מברכים עליהם שחיינו. המשנה ברורה שולח ללקמון סעיף י"ז, שם מבואר דעת הגרו שמותר לברך שחיינו בכלל, ועל כל פונים הוא אומר שבשבת אין להחמיר בזה, זה בלאו הכי הרבה אחרונים מסכימים לאוכל ושבס.